אנטוני היקר, תודה רבה על המכתב ששלחת לנו. שמחנו מאוד לשמוע ממך שוב אחרי כל כך הרבה זמן, ואנחנו מתנצלים על שלקח לנו זמן מה לענות. אנחנו מקבלים למעלה מ4,000 מכתבים מדי שבוע ומתקשים מאוד לענות על כולם במהירות בה היינו רוצים. עניין אותנו מאוד לשמוע שאתה חושב שאתה יודע איך לעשות בני אדם חיים, ורשימת הציוד הדרוש לך סקרנה אותנו. אנחנו מצטערים שאין לנו איך לעזור לך, אבל תהינו אם חשבת על לדבר עם רופא המשפחה שלך. ייתכן שהוא ישמח לעזור לך עם תרשימים ועוד כמה דברים. אנחנו מצרפים לך תמונה של הצוות של פיטר הכחול, כולם חתמו עליה במיוחד בשבילך. מאחלים לך כל טוב, ולרי, ג'ון, פיטר לסלי וכולנו פה בתוכנית. שלך, בי דדי בקסטר, עורך פיטר הכחול.